וואו, איזה מהממות אתן. שעניין כאן למיין שלט. שימו את משלוחי המנות במחסן בסוף היום. מגניב אחיך מה זה אביב? מה התחפשת? אתה יודע שהכיתה שלנו לא בנושא גן חיות. מה? רוצה להגיד שאתה נראה כמו קוף. קופיקו. איזה קוף? אני ביגפוט. מה זה ביגפוט? זה קוף. הוא ביגפוט? לא יודע. אולי את אחד הדברים הכי מפחידים שלא היה קיימים ביערות. וחיים באמת במשאירים עקבות? לא כמו רוחות רפאים ומצאות. לדעתי זה ממש חמוד. אל תעלב מהם. כמו דובי חמול. תסתכל על עצמך. I'm sorry, don't leave. אתה נראה, תראה את עצמך. What if you had